התורה מצווה אותנו, עתה כתבו לכם את השירה הזאת. לומדים מפה חז"ל שחייב אדם לכתוב לו ספר תורה. שתי סיבות. סיבה אחת, כדי שהאדם יהיה לו ממה ללמוד. אבל יש עוד נקודה. עתה כתבו לכם את השירה הזאת. הדרישה לכתוב מהאדם ספר תורה כדי שהוא ימשיך להיות כל הזמן מחובר, ליצור המשכיות של הופעת התורה. כאשר האדם כותב ספר תורה, הוא ממשיך את אור החסד, הוא ממשיך את אור השם, הוא ממשיך את הנצחיות אל תוך העולם הזה. שרה זיכרונה לברכה ידעה לראות גם ברגעי חושך, ידעה לזהות את האור. למכינת אבני איתן יש היום למעלה מ-30 חיילים בודדים שמשרתים בצה"ל. זו המורשת האמיתית של שר המורשת, זו המורשה של שרה אימנו, זו האשת חיל האמיתית. בוגרים רבים משרתים היום בצבא, סיימו כבר לשרת והקימו בית נאמן בישראל. אני רוצה להודות למכינה על כל האמונה, על כל הדרך ארץ שקיבלנו פה. כי אדוני הוא אלוהים, אין עוד מלבדו. עכשיו היום הגענו לסגירת מעגל. בעצם היום הגיע הרגע שהכנסנו ספר תורה לבית המדרש. נהיינו בית מדרש שלם עם תורה שבזכות של משפחת מורשת והתורמים רבים הצלחנו להביא לפה, ועל זה אני רוצה באמת להודות למשפחת מורשת וכל העזרה שהם נתנו. יש לנו תורמים נהדרים שעוזרים ונותנים כסף, ורק ככה המנוע הזה ממשיך לרוץ בזכות אותם אנשים שנותנים 100 שקל, 200 שקל כל חודש, ואנחנו יכולים לגייס תרומות, לגייס כספים, והיכולת שלנו להביא כל שנה 15-20 תלמידים שעשו עלייה, שיהיו קצינים, זה הרבה בזכותם. תודה רבה בשם כל הבוגרים מכינה.